כולל גביע המדינה, ילתה לרבע הגמר, היא רוצה להתרחק מהתחתית ומארחת הערב את מכבי פתח תקווה שמגיעה הנה לדוחה, והיא רוצה כבר לשחרר לה אחת דרך יד גנאי. הוא לא טוב שלו, פריר לוקח את זה. נחצה מסוכן, נסיעה לא טובה של קנדיל, והכדור הזה לא הולך אל המסגרת. ההזדמנות של מכבי פתח תקווה, אבדיאל ארויו רוצה להסתדר עם ירדן כהן, רואה את גנאי, הנה זה עולה, יש את אסלבנק שם שלוקח וחברון מצליח לתקוע, נחצה מסוכן על פי השער וקבל עוד תוצאה, אולי תאמר שהיא צפויה. שלמה ממסע מחשדוד עולה ליתרון 1-0 על ביתר ירושלים. זהו, כדור רוחב טוב, על הדבר לחוץ. מה שעושה ליאל עבדה, החלשה בליגת הבורסה לניירות ערך. כדור טוב, זו ההגבהה, דיניז ראשון. הנה הטעות, יואו, איזו החמצה של אסלבנק. הוא היה כדור שמגיעה ליבות, ליגיאל היה במצב ביתה טוב יותר, תסתכל. גיאל, תעזוב לו את הביתה, הוא מול השעה. גיאל היה מול, עם הפנים מול השעה. עבדה. מסמן את המסגרת של קנדיל. זו ההזדמנות של מכבי פתח תקווה. והנה זה הולך החוצה. כדור מסוכן של ליאל עבדה. אפשר לנצח כזה משחק עם הגלובות עם השער. סוף סוף אוסאמה חלילה נשלח לעומק. מה יעשה אוסאמה חלילה? הנה חלילה, פעם אחת, פעם שנייה, חברון לוקח. סבק. הביא את הכדור הזה. הנה ההזדמנות! ארמנדו קופר, עטה ג'אבר, מי איבד את השער? אולי עכשיו ברשצקי. סכנין לא רוצה לבעוט, היא רוצה למסור את הכדור. הנה זה הולך, הלילה! תראה את הרמה, עוד פעם, ראית היציאה של שואר, גבוהה מאוד, פתח את השער לגמרי, ובגילה פנימה, ו-1-0. גולדנברג בבישול שני העונה, הוא שם הלילה כובש את השער הזה. מתחת החלוץ, הוא יכול להביא הרבה מאוד תועלת, הרבה מאוד תועלת. הנה הזדמנות, הצלה גדולה של חברון גם בפעם השנייה. ברשצקי כמעט עושה פה 2-0 לסכנין. בואו נראה שוב את ההזדמנות של ברשצקי. חברון פעם אחת, חברון פעם שנייה. הנה, עכשיו עם בום נכנס. במקום פרייר. כן, פרייר התעייף, אור אינברום יחליף אותו. הנה הקפצת הכדור. עכשיו מכבי פתח תקווה שרוצה שוויון, ערד בר, בועט! לעמוד, איזו הזדמנות, זה עדיין לא נגמר! הנה ההזדמנות! אבו חצר! את השוויון! ראית את בר, ראית איזה ביתה הוא רוצה, תסתכל איזה ביתה מדויקת. ופה אבו חצר יכול היה, בום, להשוות, שפנדל עופר מונע את השוויון. יום שלום. הבעיטה הזו של קיאל, איזו בעיטה, חברון עודף את הכדור הזה, בירם קיאל מ-30 מטרים, עוד כדור אחד שעולה, הם רוצים 2-0. תקווה יוזמת, היא טובה יותר, מחזיקה את הכדור יותר זמן, היא לוחצת. הנה הבאה, ואם הוא מורם שם לכדור הזה, ירדן כהן בועט! שם, זה בעיטה. וואה. זה היה קרוב מאוד. אבל יש שתי עונות? יש שתי עונות, מצד שמאל. פעם הוא ניסה משהו יצירתי יותר. כן. הנה ההזדמנות, זה אבו חצרה שמחכה, מבעד! ירדן כהן, איזו הצלה מהקו של שפנדר עופר! איזו הצעה, הצלה של האוסטרי. זה שווה 3 נקודות, שלמה. בהחלט. קופר, אינברום. מחפש את המסגרת, מוצא שם את קנדיל, מוכן, מסכנין. עכשיו קנדיל, שניר לוי מסיים את הערב הזה ולעיני הקהל הביתי, בני סכנין, בניצחון גדול משער של אוסאמה חלילה.